אחד, שתיים, שלוש, אקסל. מה החלום שלי? מה נראה לך? מסתכל עליי, זה די ברור, לא? החלום שלי זה להיות ציירת. להיות שחקן קולנוע. אני רוצה להיות שוטר. להיות טייסת. אני רוצה להיות מהנדס רובוטים. החלומות שלנו רגילים כמו כולם. כבר 70 שנה שאילן מאפשרת לילדים עם מוגבלויות להמשיך להגשים חלומות. ילדי אילן מחכים לתרומות שלכם.